OCTs, non septic, זה אומר שזה לא זיהומי, אבל זה generally occurs בגלל ש... repetitive kneeling on hard surfaces, כלומר מתכופפים הרבה, מכופפים את הברך, וזה שוב ושוב. One of the more common signs of septic bursitis, כלומר כשיש לנו פרה פטלר, אפשר לחשוד במיוחד בילדים במשהו שהוא ספטי. Differential diagnosis יכולה להיות ארוכה, ו-evaluation זה clinical diagnosis based on history and physical examination. בואו ננסה להבין מה הקליניקה, זה mild pain, swelling over lower pole of patella that may result in restricted range of motion, may be so severe that must differentiate it from a joint effusion. כלומר, יכול להיות שנחשוב שזה בכלל תפליט של הברך או של הנפרק. Evaluation is a clinical diagnosis based on history and physical. There is currently no consensus on the optimal diagnosis strategy for prepatellar bursitis. The majority of patients studied did receive an aspiration of fluid, but those patients had a significantly high rate of complication. כלומר, אם היינו יכולים להעדיף לזהות את זה, כי כנראה כל האספירציות שעושות לזה, זה לא עושה לזה כזה טוב, נראה ככה. Persistent infection, secondary infection, initial aseptic bursa, כלומר, ממש מזהמים את זה. Then patient treated with antibiotics בלבד. שימו לב שנותנים להם אנטיביוטיקה, כי יש סיכוי טוב לפחות לחלקם לספטיק. אז טיפול עוד פעם, תמיכתי, NSAID rest warm compress, ואנטיביוטיקה אם יש לנו חשד לספטיק בורסיטיס, לא יודע מה, יש לו חום, ליקוציטוזיס, סימנים של דלקת, חום באזור, הגבלה בתנועה. אוקיי, ופה אנחנו רואים קצת תמונה, מעניין אם יש פה את ה... הנה אתם רואים בורסה under quadriceps femoris, שזה קצת מעל הפטלה. יש לנו את הקוואדרספס טנדון שמגיע לפטלה, יש לנו את הפמור פה, יש לנו את הרקמת שומן, וביניהם יש את האדיפוסיט, יש את הבורסה, ויש לנו גם את הבורסה בדמי טיביה ליגמנטום פטלה שהיא נמצאת באזור הזה. הם מתכוונים פרה פטלה, אני לא בדיוק יודע על איזה מתכוונים. אוקיי, אבל אתם רואים את הבורסות שנמצאות פה ופה. פה אינפרה פטלר פדופט. אוקיי, זהו. Sagittal section of right knee joint showing frontal bursa. אז זה היה על פרה פטלר בורסיטיס. סיכון לזיהומית, גורם להתכופפויות במקומות קשים, גורם לנפיחות ופגיעה ב-range of motion, יכול להחשיד לתפליט ואז לפעמים מנקרים, אבל הניקור הזה יכול להעלות סיבוכים כמו זיהומים. מטפלים בזה בשמרני, וגם יכולים לטפל באנטיביוטיקה, הם חושבים בספטיק בורסיטיס. תודה רבה לכם. קרדיט לוויקי אם, זה על פרה פטלר בורסיטיס וזה הכל.